נקודות מהרבה דברים. דבר של ראשון זה ההשפעה. עיריית ירושלים לא לוקחת השפעה מהשכונות שלנו, ואם תיקח, תיקח שליש מההשפעה, ורוב ההשפעה שורפים את זה עובדי של העירייה. דבר שני, הכבישים. הכבישים אצלנו בשכונה על הפנים. אנחנו בשנתיים האחרונות עשינו מסע ומתן עם משרד הביטחון ועיריית ירושלים. קיבלנו ממשרד הביטחון ומעיריית ירושלים שני כבישים לכל האורך הגדר. אבל עד היום לא בוצע שום דבר משנתיים. אנחנו מחכים לתקציב. עיריית ירושלים ומשרד הביטחון אומרים, אין להם תקציב. השנה שעברה לבד יש לי 7 הרוגים בתוך 4 שכונות פה מהפשע. גנבים, עושים שוטים, לובשים מדים כמו משטרה, ובאים בלילה, יש להם נשקים כמו של ימ"מ, לובשים כמו ימ"מ, נכנסים לבתים בשעה 2-3 בלילה, נכנסים ולוקחים כל הכסף. אז אנחנו בנינו כמה פעמים לשר הביטחון, למשטרה, שייתנו אחריות פה. שמדינת ישראל, נגיד אנחנו בשטח פה ישראלי תכלס, שייתנו שירות כמו שצריך. אף אחד לא רוצה לקחת שירות. מלא סמים בתוך השכונה, מלא סמים. גם באים הרבה יהודים, קונים סמים. זה המקום נהיה כמו למיץ של הזבל של כל ירושלים.